ראפ בני מתחיל בלגן, בני מלכים מסוכן, בני באים מסוגנן, לבני יש זין 2 מטר. וואו. לא בכי על הצוות, בני לא בכי בסדר, בני לא בוכה בנדר. לא בכיתי על הרש גדיד. לא בכיתי על הרש גדיד. בן ברק במחנק, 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 בן ברק במחנק. הזמינו אותי לשיחת הכוונה, מסתבר אני בא ומלקיס את צונה וקופט אותם אחד, את המבנה, את הבזנת, את הברק, ברק לי מהמחנק. יעני, הרסגד אמר לי, בן בי יש פה חניכים, צריך לדבר יפה, לא להגזים. נתתי לו בוקס לתוך הפנים. אמרתי לכם, אני בא ממורשה, אני בחור רשע. כן, די, קופט בוסים. נכנס אל השבט, מחזיק את הצוות, אמרתי לה די. חטא לא כדאי. בן ברק במחנק, בן ברק במחנק, בן ברק במחנק, בן ברק במחנק, בן ברק